אני אספר לכם סיפור. תלמיד שלי מיהו ציון נגר, שמשמור אותו, הוא סיפר לי. תקשיבו טוב. הוא אומר לי, הרב, אני גר בבניין. אין לי קשר עם אף אחד, כולם חילונים. אין לי קשר עם אף אחד. יש לי שכן, נהג מסעית. עובד כל השבוע, מצאת החמה, צאת הנשמה. יום שישי, הוא עובד עד תוך כניסת שבת. הוא נכנס לתוך השבת, הוא חוזר עם מסעית בשבת. אני אומר לכם, אני חושב, לפעמים אנשים מסתכל עליהם, אני אומר, ברוך שלא עשה אני חמור. איזה חיים אלה? עובד, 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 כסף, כסף, כסף. הוא לא נהנה לנו בחיים שלו, הוא לא נהנה ממנו. הוא לא נהנה מהכסף. עובד כמו חמור, צריך לצאת שמה. אין לו זמן לעצמו. בא ביתה, אוכל משהו ונופל על המיטה, והמן נופל על המיטה. בא בנסיעה, אוכל סנדוויצ'ים כמו איזה עגל. מה אתה חי? מה אתה חי? אבל הוא מרוויח מלא כסף. מה אתה עושה עם הכסף? אתה לא יכול לנות ממנו. נותן לאשתו, עושה פרמננט בשיער של 2,000, עושה ציפורניים 3,000, עושה זה. אילו נתן לנו את ממונם, דיינו, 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 וזה נוסע במסעית, ואשתו חוגגת, איזה יופי, חבל על הזמן. זה חיים של בן אדם זה. רבותיי, תקשיבו טוב, תראו איך אפשר להחזיר אנשים בתשובה בלי להגיד כלום. הוא אומר לי, הרב, יום אחד, ליל שבת אחד, אנחנו יושבים ועושים קידוש. וקידוש, ושלום עליכם, וקידוש, ומתחיל עם האוכל, ואתה יודע, כשאתה יושב, עומד ליד דלת, אתה שומע את את המזלגות, טלק, טלק, כל הכלי העבודה ככה, שבתוך הצלחת. אומר, פתאום, דופקים לי בדלת. לי דופקים בדלת, עוד בשבת, מי? פותח את הדלת, מה הוא רואה? את הנהג מסעית הזה, השכן שלו, עם הפח של האשפה ביד שלו, שלום, שבת שלום. שבת שלום. רוצה להגיד לך משהו, מה? איזה יופי אצלכם. לא מבין מה רוצים, אני חושב שהוא משוגע. תראה איזה נרות דולקים, תראה איך אתם יושבים ביחד, אוכלים. אומר לו, אני עובד כמו כלב. בא הביתה, בליל שבת, אין לי שולחן, אין לי סעודה. אני בא, לוקח איזה פסטרמה, שם בתוך לחם, כמו איזה עובד תאילנדי אוכל. יושב, רואה סרט, נופל, מת. זה השבת שלי. אני רוצה גם שבת כזאת. אומר לו, בכבוד. אומר לו, שבת הבאה. אני הולך לבית של השבוע ואני אומר לו שאני ביום שישי עובד רק עד 12. אני הולך עכשיו לאשתי להגיד לה, אני רוצה שבת כזאת, ואם לא שתלך לאמא שלה. תשמעו מה זה. רבותיי, שבת אחרי זה הוא בא איתו לבית כנסת להתפלל, והיה לו שולחן שבת. ומה? מהרעש על המזלגות של שבת. כשהוא ראה את הנרות שדולקות באור יקרות, הוא מקנה.